שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך להחליף רצועה לתריס גלילה ידני. הרצועה עצמה נקרעה לחלוטין. אנחנו חייבים לפתוח את כל התריס, את כל המנגנון, להחליף את כל הרצועה כולה. זה לא שהיא נתקעה מהמקום שלה, אלא היא פשוט נקרעה ואנחנו צריכים להחליף אותה ברצועה חדשה. דבר ראשון, מה שאנחנו עושים, אנחנו פותחים את המכסה פה. המכסה פה נפתח על ידי זה שאנחנו לוקחים את הגומיות האלה שפה בצד, פשוט מושכים אותן הצידה, גומיה אחר גומיה, גומיה רביעית, את הגומיות אנחנו נשים בצד, ופשוט מוציאים את הדיקט הזה. אוקיי, מה שאנחנו צריכים לעשות, הרצועה הזאת נקרעה והיא מלופפת פה על הגלגל הזה. אנחנו צריכים את הרצועה הזאת להוציא, את הרצועה הזאת להוציא, ללפף אותה מחדש על הגלגל עם הקפיץ, באיזושהי דרך גם שתכף נראה ללפף אותה על זה. כמובן שתוך כדי אנחנו צריכים את כל הרצועה להעביר דרך החורים האלה שפה, למטה, דרך המעצור ולמעלה בחזרה. אוקיי? אז בעצם הרצועה יוצאת מפה, עוברת פה דרך החריץ הזה, יורדת למטה, עושה ליפוף סביב המעצור, עולה חזרה למעלה ומתלפפת פה חזרה על הגליל הזה. עכשיו יש פה איזשהו תכנון מסוים שאנחנו צריכים לעשות לגבי אורך הרצועה, כדי שהוא יספיק פחות או יותר בדיוק, לא יותר מדי ולא פחות מדי. מה שבעצם אנחנו צריכים למדוד זה כמה רצועה אנחנו צריכים בשביל כל המהלך הזה. עכשיו מה שאנחנו צריכים למדוד זה בגדול מפה עד למטה למעצור, ואחרי זה אנחנו צריכים לעלות בחזרה, ואחרי זה אנחנו צריכים גם עוד אורך כזה בערך בשביל שיתלפף פה על הגלגל המחזיר, הגלגל עם הקפיץ. עכשיו אנחנו נעשה פה איזושהי מדידה קטנה, ואנחנו רואים שמפה עד למטה למעצור יש לנו בערך 110 סנטימטר. זאת אומרת אנחנו צריכים בערך פי 3 מהמרחק הזה. אנחנו צריכים 110, עוד 110 ועוד 110 שהתלפפו. כמובן שאנחנו ניקח קצת מקדמי ביטחון ונגיד את ה-110 נהפוך ל-120 או ל-130 שיהיה לנו קצת מרווח, כי אולי קצת פה יהיה חסר לנו, קצת פה יהיה חסר לנו. זאת אומרת אנחנו צריכים בערך בסביבות 4 מטר של רצועה כדי להחליף את הרצועה הקיימת. הלכנו לחנות, קנינו רצועה. חשוב מאוד לקנות רצועה שמבחינת הרוחב שלה היא לא יותר רחבה מהרצועה המקורית, כי אחרת היא לא תתלפף פה טוב על הגלגל והיא תבלוט פה בגלגל הזה, ואז החלק הזה יהיה עם חיכוך מתמיד בגלגל הזה, והרצועה לא תעבוד טוב והתריס לא יעלה ויראה טוב, הוא כל הזמן ייתקע. זה דבר אחד. דבר שני, יש פה גם את העובי של הרצועה, וחשוב מאוד לקנות רצועה חדשה מהחנות שבעובי שלה היא לא יותר מהעובי הקיים. בדרך כלל הרצועות האלה הן סטנדרטיות ואין פה שום איזושהי בעיה. הולכים למוכר, או שלוקחים חתיכה מהרצועה הקיימת, או שמודדים ופחות או יותר מרגישים את העובי ומביאים רצועה שהיא אותו דבר. דבר ראשון, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפרק את הרצועה מהגליל הקיים ופשוט נלפף אותה החוצה, והרצועה מחוברת פה על ידי קשר. יש פה חריץ שהרצועה נכנסת לתוך החריץ, יוצאת פה מהצד השני, ופה יש איזשהו קשר שהוא בעצם תופס אותה שהיא לא תברח החוצה. אוקיי, פתחנו את הקשר והוצאנו את הרצועה החוצה. עכשיו אנחנו נוציא את הרצועה מהגלגל המחזיר. זה הגלגל עם הקפיץ, זה הגלגל שהתפקיד שלו בעצם למשוך חזרה את הרצועה ולגלגל אותה כשאנחנו מעלים את התריס. פה הוא נתפס בקצה שלו על ידי בורג. אנחנו לוקחים מברג ומשחררים את הבורג הזה ממקומו.
אוקיי. אנחנו לאט לאט נותנים לגלגל להסתובב חזרה שלא ירוץ. עכשיו אגב אנחנו יכולים לעשות בדיקה לגבי האורך של הרצועה על ידי זה שנחבר את שני החלקים הקרועים שלה ונדע מה האורך שהיה. מה האורך שהיה? זה בגדול האורך שאנחנו צריכים. זאת אומרת יש לנו פה משהו כמו 3.70 בערך. והחישוב שאנחנו עשינו זה חישוב של 4 מטר, זאת אומרת אנחנו בסדר גמור. אוקיי. דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לחבר את הרצועה לגלגל שיושב פה, לגלגל המחזיר. אוקיי? עכשיו אנחנו נלפף, אחרי שנחבר אנחנו נצטרך ללפף אותו תוך כדי זה שאנחנו בעצם מותחים את הגלגל. אז בואו קודם כל אנחנו נעשה פה חור קטן שייכנס בו הבורג, ואז נבריג את הבורג על הגלגל הזה. אוקיי. עשינו חור, הברגנו לתוכו את הבורג, הוא יושב טוב תפוס, ועכשיו את הבורג נבריג לתוך הגלגל של הקפיץ. יפה. זה יושב. עכשיו אנחנו צריכים בערך למדוד משהו כמו 1.5 מטר, שאת 1.5 מטר האלה אנחנו נלפף על הגלגל. אוקיי, אנחנו עושים פה איזשהו סימן קטן, ואנחנו יודעים שבעצם את כל זה אנחנו נצטרך ללפף על הגלגל. את זה אנחנו טיפה נסובב ככה, שיהיה לי יותר נוח לעבוד. ואנחנו מתחילים ללפף בעדינות את הגלגל לאחור. זהו, זה הגיע כמעט לסיבוב האחרון שלו, ניתן לו עוד איזשהו סיבוב. זהו, הוא הגיע לסוף שלו. ועכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה ליישר אותו חזרה, ואנחנו צריכים לתת לו עכשיו להסתובב וללפף את הרצועה עד המקום שסימנו לנו. זהו, זה המקום. אם אנחנו עושים עוד סיבוב, פחות סיבוב, זה לא כזה קריטי. ועכשיו אנחנו צריכים להחזיק את זה, שזה לא ימשיך להסתובב. וצריך את הרצועה להעביר, יש פה 2 חריצים. צריך להעביר אותה בחריץ שיותר קרוב לקיר. אוקיי, אנחנו מכניסים את זה בחריץ, מתוך 2 החריצים שיש פה, בחריץ הקרוב יותר לקיר, ומושכים בעדינות לאט לאט. אוקיי, וכמובן מוודאים שהרצועה לא התחלפה לנו באמצע הדרך. ממשיכים להחזיק את זה, ומעבירים עכשיו את הרצועה פה דרך המעצור. ויוצאים בצד שני. עכשיו מה שאנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לעצמנו קצת, שלא נצטרך להחזיק את זה ככה עד אינסוף, ברגע שהמעצור עובד, ברגע שהמעצור תפוס ככה, אז בעצם זה לא יכול להימשך יותר. ולכן מה שאנחנו נעשה, אנחנו נצמיד פה איזה קליפס שתופס אותו, כדי שאנחנו נוכל להמשיך לעבוד על שאר התריס בלי הפרעה. אוקיי. המעצור שמצאנו, בעצם לקחנו עטב כביסה פשוט. אנחנו צובטים אותו פה. מה השלב הבא? השלב הבא זה לקחת את ההמשך של הרצועה ולדחוף אותה פה לחריץ השני, החריץ שיותר רחוק מהקיר ויותר קרוב אליי. אז אני דוחף את הרצועה פה, כמובן אני שומר על הכיוון של הרצועה, ועכשיו לפני שאני משחיל את זה פה לתוך החריץ שלו, אני חייב את כל התריס לגלגל למעלה. אוקיי, מושך אותו עד הסוף, מחזיק אותו בצורה הזאת. אם יש מישהו שיכול להחזיק פה למטה שהתריס לא ייפול, זה מעולה. אם אין, אז אני עושה את זה בעצמי. ועכשיו אני לוקח את החלק של הרצועה שנשאר. שימו לב, גם נשאר לנו בדיוק חתיכה 20-30 סנטימטר עודף.
ואני איכשהו מגיע, קצת מכוון את הגליל בצורה כזאת שזה יהיה לי מול התריס, משחיל אותו, ועכשיו אני צריך איזשהו מברג כדי בעדינות למשוך אותו משם. הופ, הנה כבר אני תופס אותו. מעולה. אוקיי, תפסתי אותו, ומה שנשאר לי עכשיו זה לעשות פה איזשהו קשר כדי שהוא לא יברח, ואחרי זה לחתוך אותו. הקשר לא חייב להיעשות בפנים, כי מה שקורה אחרי כמה פעולות אוטומטית מהכוח של הכובד של התריס זה יימשך פנימה ובעצם יישב במקום שלו. אז אני עושה פה איזשהו קשר ואני חותך את זה פה, מקצר אותו. ודבר נוסף שאני עושה, אני קצת שורף פה את הקצוות שלו כדי שהוא לא ייפרם. מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים לשרוף פה בעדינות את הקצה של הרצועה כדי שהסיבים שלה לא יתחילו להיפרד ובעצם אנחנו נגיע למצב שהרצועה נקרעת. אז אנחנו לוקחים מצית ובעדינות שורפים פה את זה. לא צריך יותר מזה. אנחנו נותנים לזה טיפה להתקרר, ובעצם מה שאנחנו נעשה עכשיו זה אנחנו נבדוק אם באמת התריס עובד. אז אנחנו נוציא את הקליפס, ומה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לקחת את הרצועה, לתפוס אותה מפה ולהרים אותה למעלה ולתת לתריס לרדת. מעולה. מה שקרה, כל הליפופים שליפפנו, אוקיי, אתם זוכרים שליפפנו על הגלגל עם הקפיץ, ליפפנו את כל הליפופים האלה, במטרה שכשאנחנו מורידים את התריס, הוא ישחרר את כל הרצועה שצריך כדי להוריד את התריס. ואז היתרה של הרצועה מתלפפת על הגלגל הגדול. זה, עם הזמן, ייכנס לבד פנימה. אנחנו פשוט יכולים לקבור אותו פה כדי שהוא לא יפריע. אנחנו נעלה, שימו לב שכשאנחנו מעלים, הרצועה הזאת יורדת למטה, והרצועה הזאת, מכוח הקפיץ של הגלגל, מתחילה להתלפף עליו. עכשיו, אם הרוחב של הרצועה היה יותר מהרוחב המקורי, הרצועה שהייתה מתלפפת פה על הגלגל הזה, הייתה מתחילה לבלוט לצדדים, והייתה מתחככת בחלק הפנימי של הגלגל הזה, ובעצם התהליך של העלאת והורדת התריס הוא היה מאוד מאוד לא נוח. הוא היה בעצם נתקע ועם המון בעיות. זהו, התריס עובד. מה שנשאר לנו לעשות זה לחבר חזרה את הדיקט של המכסה עם הגומיות שסביבו. שמים את המכסה במקומו ולוקחים גומייה אחת ודוחפים אותה בעדינות למקום. גומייה שנייה. שימו לב שיש לנו פה חלק קצר ופה חלק מעוגל. החלק המעוגל הוא פה בפנים והחלק קצר הוא זה שנכנס פה בתוך החריץ. שמנו את זה. אני קצת שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להחליף רצועה לתריס גלילה ידני קומפלט. החלפה של כל הרצועה כולה. פירוק הרצועה הקודמת, החלפה של הרצועה החדשה, עם כל הסיפורים ועם כל הטכניקה של מה צריך לעשות. קצת סבלנות וזה עובד. באמת שזה לא מסובך. היכנסו לאתר שלי. יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים לשימושכם, אז עשו בהם שימוש, שתפו חברים אחרים, ספרו להם, ואל תשכחו להגיע לסדנאות שלי. אז להתראות בסדנאות.